שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אנחנו ביום מספר 64 בברול סטארס. לפני שאנחנו ממשיכים לשחק, אני רק רוצה להתקן שהגרלה הבאה שלי הולכת להתקיים ביום חמישי הזה, והפעם אני הולך להגריל סקינים ליותר מזוכה אחד. אז כמה אנשים הולכים לשקוט, אני עדיין לא מגלה איזה סקינים, תצטרכו לחכות ליום חמישי. בכל מקרה, כדי לא לפספס את הסרטון וסרטונים בעתיד, אני ממליץ לכם לעקוב אחרי הערוץ, לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון. בואו נתחיל. אוקיי, חברים, היום אנחנו ביום מספר 64 בברול סטארס. אתמול הגעתי ל-10,000 גביעים ופתחנו את הכוכב האגדי הזה שאולי הביא לי שום דבר שאני רוצה או צריך, אבל אולי אם אני אעלה את קולט לרמה 11 זה יהיה שימושי, קיבלנו אליו סופר טעינה. בכל מקרה, אני עדיין מנסה להשיג את קיט. אם יהיה חסר לי 2,000, אם אני אגיע ל-2,800 קרדיטים היום או בימים הקרובים, יש מצב שאני אתפתה ואני אקח מפה את ה-1,000 קרדיטים החסרים. יכול להיות שלא יהיה לי כוח לחכות ללורי ולרי, ואני ארצה להשיג את קיט כי הוא ברולר אגדי ולורי הוא בעצם ברולר אפיק. לפי דעתי גם קיט, לפי מה שהבנתי ושמעתי, הוא יותר חזק מלרי. בכל מקרה, אנחנו נראה ונחליט. אוקיי, מנטי, הסקין הזה נראה מגניב. היא אשכרה משתמשת בנשק שלה בתור סקייטבורד, משהו כזה שרוכבים עליו. וואה, זה מגניב. האמת שזה מגניב מאוד. זה עולה רק 99 יהלומים? מה? היא הולכת ככה? היא עושה את זה תוך כדי המשחק או שזה רק בגלל האנימציה שאני אקנה את הסקין הזה? היא לא הולכת על זה, נכון? היא לא הולכת על זה. אולי אם אני... אף איתה זה יקרה, בעצם אני לא יודע, זה לא, אבל לא אמורים לעוף איתה, אז טוב, נראה לי זה סתם בשביל האנימציה. אני לא באמת אף, טוב, אם הייתי אף איתה עכשיו באמת באמצע המשחק, הייתי קונה אותה הרגע, נשבע לכם, אם הייתי יכול לעוף איתה, כאילו, לנסוע על הדבר הזה, זה מגניב, נו, זה גם מגניב, וואה, ניתה דובון גומי, זה גם סקין מאוד מגניב, את האמת שזה סקין שנראה מאוד מגניב. לא יודע, אני בינתיים חוסך יהלומים, כנראה לספייק שייצא, אני לא יודע בדיוק כמה הוא יעלה, או אם הוא יעלה 300, אז אנחנו נצטרך 300 יהלומים כדי לפתוח אותו. אולי יהיה לו הנחה או משהו, אין לי מושג, אני לא רוצה להתבאס ושאנחנו לא נקבל אותו. בכל מקרה, בואו נראה איזה אירועים, איזה משימות יש לנו לעשות היום, וגם אנחנו חייבים להתחיל לשחק בליגת הכוח, אני חייב להשיג שם אולי את הסקינה שלי. אתמול העליתי מלא את סקוויק, יש לי כמעט 500 גביעים איתו, חסר לי פה 100, חסר לי קצת פחות מ-150 מטבעות כדי לקנות לו פה את הציוד ברמה 10, ותיאורטית אני יכול להפוך אותו לרמה 11, פשוט אין לי מטבעות, אני במחסור חמור של מטבעות. טוב, בכל מקרה יש לנו משימות לנצח עם בול, פני או פרנק, להביס 9 אויבים בקרב מכריע בזוג או בנוקאוט. יש הרבה בקרב מכריע בזוג, יש הרבה משימות עם זוג וקרב מכריע בסולו. זה אני לא יכול לעשות, להביס 15 אויבים בחיסול, כי אין את החיסול. אז בואו ננסה לשנות את, לשנות את זה ונראה מה אנחנו נקבל. למה עם רוזה? אני לא אוהב את רוזה, אבל טוב, אין לנו רומד משימה עם רוזה. לעשות איתה 100,000 דמג' זה נראה לי די הרבה, אבל אולי אם אנחנו ניכנס לשלב של בוס, יכול להיות, אין כבר את הבוס הזה. טוב, אין כבר את הבוס, אני לא יודע איך אני יכול להשיג איתה 100,000 נקודות. בקיצור, בואו נעשה לזה עוד פעם החלפה, כי רוזה אצלי רמה נמוכה, 100,000 נשמע לי הרבה. ניצחו בחמש פעמים, תופסים יהלומים. סבבה, תופסים יהלומים. זה עוד משהו שכן אפשר לעשות. אז בואו נשחק עם בול, פני או פרנק. בואו נשחק עם פני. טוב, בואו נעשה נוקאוט. זה המשימות הרגילות. יש לי להביס 9 אויבים בנוקאוט, וזה גם 9 אויבים עם פני. אז אנחנו מסיימים בעצם שתי משימות במכה אחת, אם נצליח להרוג 9 ברולרים. האמת שלא שחקתי עם פני הרבה זמן, אני מקווה שאנחנו לא נעשה איתה פדיחות. מקווה שאני אצליח להרוג גם ברולרים.
נקווה לטוב, נקווה לטוב. אדגר תמיד קצת קשה להרוג אותו, אבל יש לנו קבוצה די חזקה, קבוצה די חזקה. אוקיי, הצלחנו. לא, הוא גנב לי את הרגע, הוא גנב לי את הרגע, אבל מה? לא, איך ג'קי הרגה את שתיהם? בונה, אני לא חושב שאני אצליח להרוג ברולרים בראונד הזה, אני לא יודע. אוקיי, הרגתי מישהו אחד, זה טוב. והרגתי שתיים, לא, אוקיי, הרגתי שתי ברולרים, לא רע. לא רע לפתיחה, אנחנו עדיין צריכים להרוג 9. אנחנו עדיין צריכים להרוג 9. בכל מקרה, בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב הראשון שלנו היום. נדיר, אני רוצה קרדיטים, אני לא יודע אם אפשר לקבל קרדיטים בכלל מנדיר או לא. ואנחנו רוצים להשיג כמה שיותר קרדיטים. בואו נעשה עוד משחק, בואו נעשה עוד משחק. אני חייב להרוג עוד 7 ברולרים כדי לסיים שתי משימות יומיות. המשימות היומיות הכי חשוב לסיים אותם, כי אם אתם לא מסיימים אותם אתם פספסים נקודות לברול פאס, ואז אתם חבל, עדיף לסיים קודם כל את המשימות היומיות, ורק אחרי זה אם יש לכם זמן לעשות את המשימות העונתיות. אני מלא, אוקיי, אין לי חיים, אין לי חיים. הקבוצה שלי די מפחדת כרגע ליצור מגע, לחתור למגע. אני לא מפחד לחתור ממגע, אבל אני מפחד למות. אני חייב שהם יעשו משהו. אתם יכולים לעשות משהו? יכולים לעשות משהו? למה אתה הולך לבד 1-2? חבר'ה, למה אתה הולך 1-2? לא, מה אני עושה? מה אנחנו עושים? איזו שטות, איזו שטות. אני לא עושה כלום, אנחנו לא מצליחים לעשות פה כלום. יש מצב שאני הולך למות, מצב שאני הולך למות. לא, אוקיי, לא, אוקיי, אוקיי, הצלחנו לברוח ממנו. אין לי חיים, חבר'ה, אין לי חיים בכלל. חושב שאני אצליח לפגוע בה, אני לא יודע. אין לי חיים. טוב, בואו ננסה להרוג אותו. אני השורד האחרון, זה אני נגד הברולר פה. האמת שאם אנחנו נעשה פה איזה משהו כזה, למה היא לא... אוקיי, אוקיי, ניצחתי את הראונד. אני לא רציתי לקחת סיכון מיותר, לא רציתי לקחת סיכון מיותר, העדפתי לנצח מאשר שיהיה פה פדיחות ותצחקו עליי ואני יודע מה. בכל מקרה, סתם, בואו נהרוג פה את קרוב. קרוב נראה לי לבד, הוא רוצה למות. מלא, תקשיבו, אני חייב להפעיל את האולטי שלי. חייב להפעיל את האולטי שלי, יופי, יופי. נפעיל אותו עכשיו ונוכל לעשות פה איזה מהלך. לא, אוקיי, אוקיי, הרגתי את קרוב. ננסה להרוג פה עוד אחד. טוב, נראה לי שהם די ויתרו על לנצח. נראה לי שהוא די ויתר על לנצח. הם ויתרו על לנצח, אני לא יודע, הם פשוט החליטו שבא להם למות. כמה הרגתי? הרגתי 4. אוקיי, עדיין חסר לי 3 קילים. 3 קילים לסיים שתי משימות, אבל אנחנו בינתיים ממשיכים פה לאסוף. יש! אוקיי! אוקיי, אני מרוויח מלא מטבעות. מלא מטבעות, 2,000 מטבעות. אוקיי, 2,000 מטבעות זה די טוב. הבא בתור אנחנו מקבלים כוכב ו100 בלינגים. אוקיי, יש לי 1,900... לא, יש לי 2,900 מטבעות. האם אני רוצה להפוך את סקוויק לרמה 11? נראה לי שכן. נראה לי שנהפוך את סקוויק לרמה 11. Let's go, יש לי עכשיו 4 ברולרים, רמה 11, שזה די מטורף, זה די מטורף. ואני, אין לי עכשיו מספיק מטבעות, בזבזתי את כל המטבעות שיש לי כדי להפוך אותו לרמה 11, אין לי מספיק מטבעות לדבר הזה. אני אחסוך עוד מטבעות, אני לא יודע מה להגיד לכם, וגם יש לי מספיק פאוור-אפס, אבל אין לי מטבעות. זהו, יש לנו 4 ברולרים רמה 11, אני חייב מטבעות, אני חייב מטבעות לסופר טעינה של ספייק ולסרג'ן סופר טעינה ולדבר הזה בסוויק. בקיצור, אנחנו חייבים הרבה מטבעות. אני חייב הרבה מטבעות, בואו נעשה עוד משחק עם פני. בינתיים אנחנו התחלנו את היום סבבה, אנחנו מצליחים לנצח, לא עושים פדיחות, לא עושים בושות. אתמול היה לי רצף מטורף של ניצחונות, הגעתי לאיזה 20 ומשהו, לפי דעתי, ניצחונות רצוף. אוקיי, פה עכשיו זה יהיה משחק די קשה. ספייק ואמס ביחד, זה שילוב די קטלני. נקווה שאנחנו נצליח לעמוד במשימה ולא למות. ניטה אצלהם די, נראה לי, עושה פה מהלך לא רע. אם עלי, אוקיי, אין להם הרבה חיים. אין להם הרבה חיים, נקווה לטוב. נקווה לטוב, למה ספייק FK? טוב, אני לא יודע למה ספייק פשוט הלך FK. אין לי חיים, אין לי חיים, חבר'ה. אין לנו חיים, let's go. תן לי את ההריגה, לא, תן לי להרוג אותם. למה גנבו לי את ההריגה? לא יודע למה גנבו לי את ההריגה, אבל לא נורא. בואו נעשה פה איזה מהלך כזה, ואז נעשה פה כזה. ספייק FK, חבר'ה, ספייק פשוט הלך FK. פשוט הורגים אותו כמו FK. אני לא יודע, אני מצטער, אבל ספייק FK, מה אני אעשה?
די בסה שהוא FK, כי, אבל אנחנו יכולים לפחות לסיים את המשימה עם כל הקילים שלנו. זה רק אני נגד שתיהם. אוקיי, הבנתי, הבנתי, רק אני נגד שתיהם, לא שמתי לב. לא, איך נתתי לזה לקרות? אמרתי לה, הייתי צריך, לא הייתי צריך להתקרב אליהם. אם הם מנצחים אותנו 2 נגד 1 שספייק FK, זה באמת יהיה פדיחות. אוקיי, ספייק גם חזר למשחק עכשיו, אז זה עוד יותר גרוע. ספייק חזר למשחק, אז אם אנחנו בכלל מפסידים עכשיו, זה פדיחות רציניות. פדיחות רציניות. בוא ננסה פה, אוקיי, 3 נגד 1. מה הסיכוי שאמזי יכולה לעשות משהו? מה הסיכוי שיכולה לעשות משהו, והצלחנו לנצח גם הפעם. אבל לא הרגתי מספיק, לא הרגתי מספיק, הרגתי רק אחד. הרגתי רק אחד, שזה די, לא עוזר לי, אני חייב עוד 2 הרגיות. אנחנו חייבים עוד 2 קילים. וואלה, תקשיבו, אין פרסים שווים בגביעים עד ה... מה, אין פה שום דבר שווה כמעט, רק ב... ב-15,000 מקבלים מדים וב-20,000 מקבלים... מקבלים אגדי, זה כאילו הדברים היחידים ששווים שאני רואה. אגדי, מדים ב-15,000 ואגדי ב-20,000. וואו, טוב, בואו, אנחנו חייבים עוד 2 קילים. חייבים עוד 2 קילים, ולפי דעתי אנחנו נסיים 3 משימות בו זמנית. גם נפתח 2 סטאר דרופים, בתקווה שאני אקבל קרדיטים. אני עכשיו, דבר שהכי בא לי לקבל זה קרדיטים כדי לקבל את קיט. אני מרגיש שלכולם יש את קיט חוץ ממני. אני מרגיש שאני בדילי רציני עם קיט. אני מלא. וואו, רמה 11 בדוק. תקשיבו, הוריד לי את כל החיים. קולט אצלהם רמה 11 והוא מוריד מלא. אנחנו חייבים להרוג אותו בהול. חייבים להרוג את קולט בהול. איך הוא רמה 11 אצלהם? אני לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שהוא רמה 11. הוא מוריד מלא, תקשיבו. מוריד פשוט מלא. הוא הורג אותי במכה אחת כמעט. אם אתה רואה אותי במכה אחת, אנחנו די בבעיה. חבר'ה, אל תעזבו אותי לבד, אל תעזבו אותי לבד, אני לא רוצה למות. אני לא רוצה למות, איפה אתם? בוא נהרוג את אתגר. לא, הצילו אתגר, לא, תהרגו אותו, תהרגו אותו. למה אתם לא הורגים אותו? לא מאמין לכם. טוב, הפעם יש לי הרגשה שאנחנו נהיה בבעיה. יש לי הרגשה שאנחנו יכולים להפסיד את זה. תראו מה בליץ עושה. למה הם לא עשו 2 הלכו כמו שצריך? מה הלך פה עכשיו? מה הלך פה עכשיו? טוב, קולט אצלהם, יאללה תרגיע אותו. תרגיע אותו, יש, אוקיי, הצלחנו, יופי. המצב לא אבוד. כמו שחשבתי, הבעיה שאנחנו עדיין, היה פה קצת פדיחות. יש, אוקיי, הרגנו לנו מישהו. אני הרגתי, יופי. חסר לי עוד הריגה אחת, חבר'ה. חסר לי עוד הריגה אחת, בואו נהרוג את קולט, שלא יהיה פה פדיחות. מקשה להרוג את קולט. מהר, מהר, לא, הוא הרג לי את האיבה שלי. אימא לאתגר, לא, לא, אתגר פה, יש, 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 לא, הוא גנב לי את הריגה עוד פעם. אמרו לי את הריגה. Let's go, let's go, בבקשה, כי לא, עוד פעם פספסתי. אמרתי לכם, הוא רמה 11, יש לו אשכרה היפר צ'ארג'ר, הוא מוריד מלא. אין מצב שהוא לא רמה 11 והוא מוריד קולט כזה הרבה. בוודאות רמה 11 יש, כי גנבתי להם את הקיל האחרון. סתם לא גנבתי, לקחתי, אבל סיימנו את כל המשימות לפי דעתי. מה אנדרדוג? מה אתם מביאים לי אנדרדוג? אני אנדרדוג, אני ה-VIP פה במשחק, אני ניצחתי פה את כולם. טוב, בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב השני שלנו היום. רר עדיין שום דבר טוב, אבל פאוור-אפ זה תמיד מוהיל. סיימנו את כל המשימות היומיות בדקה, תקשיבו. אבל עדיין זה לא הביא לנו מספיק כדי לסיים פה את זה. טוב, גם המשימות היומיות מביאות ממש קצת. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לנצח בשוד נזק מהכדורגל. אפשר לשחק בכדורגל או בקרב מכריע בסולו. בואו נראה אם מישהו רוצה לשחק איתי. טוב, אני... הם לא מחוברים, אני לא יודע. יצאו מהמשחק הזה. אין לי איך להוסיף אתכם, יצאתם מהמשחק. בואו נשחק בסולו. בגלל שאני חייב קרדיטים, אני מחפש ברולרים שהם קרובים לעלות לרמה 2. בואו נראה, לא רמת כוח, אני רוצה הכי קרובים לדירוג הבא, אוקיי. נגיד קרוב לדירוג הבא. ברמה 3 מקבלים 100 קרדיטים, תקשיבו, אבל קשה, אני לא כזה טוב עם טנק. לא כזה טוב איתו, אבל בואו נתאמן איתו קצת, אנחנו צריכים להתאמן איתו. בואו נשחק בכדורגל, רשתית העין, מה זה אומר רשתית העין? לא יודע, בואו ננסה לעשות איתו משחק, נראה אם אנחנו יכולים להמשיך לנצח. יש מצב שאנחנו נפסיד, שוב, אני לא טוב איתו, יש להם את קיט!
לא, יש להם את קיט, יש לנו את קורדליוס, אבל קיט זה ניצחון אוטומטי, תקשיבו, נראה לי, אני לא יודע. לא יודע, יש להם, אני לא יודע אם קיט הוא כזה חזק או לא. נראה לי די חזק. נראה לי שקיט די חזק, אבל אנחנו די, יש לנו קבוצה די טובה. יש לנו קבוצה די טובה, בואו נערוך פה את קיט. אימאלה, תן לי לפגוע בו עוד מכה אחת. לא, מה אני עושה? מה אני עושה? לא. מה עשיתי עכשיו? הייתי אמור, בוא נע... באז, קוראים לו באז, נכון? לא יודע, התנין הזה חזק. התנין הזה חזק, יש לי הרגשה שהוא רמה גבוהה. יש לי הרגשה שהוא רמה גבוהה, תן להם סטן, לא, איפה הקבוצה שלי? למה אני לבד מול שתיים? למה אנחנו לבד מול שתיים? אוקיי, קונרליוס לקח אותו לעולם ההפוך. הפיקית מת, יופי, הוא הרג את שתיהם. יאללה יאללה, בואו נלך לשים גול מהר, שלא יהיה פה פדיחות. אנחנו רוצים לשים גול כמה שיותר מהר, בתקווה שנוכל לעשות את זה. איך אני לא אוהב את קיט? נשבע לכם, קיט או פי רציני, קיט או פי רציני. אין לי חיים, חבר'ה, אין לנו חיים בכלל. אני אנסה לאחור קצת שיתמלא לי החיים לפני שאנחנו עושים פה איזה מהלך. ננסה לבוא פה להרוג את קיט. לטס גו, לטס גו, בבקשה, לא, תעשו לי, תעשו משהו, לא, איך לא הצלחתי לעשות את זה? יאללה, אתה לבד, שער ריק, אני לא יודע אם הוא הספיק להגיע לשם, נראה לי שלא. הוא פשוט מחכה להם. תקשיבו, זה קרב צמוד מאוד. קרב צמוד מאוד, הם חזקים, והם לא פריירים בכלל. חייבים להרוג אותם. יאללה, סרץ' די חזק אצלנו. לא מאמין לכם ש... אני לא מצליח להרוג אותם. למה? אוקיי, סוף סוף הצלחתי להרוג את הקרוקודיל הזה. איך אנחנו ממשיכים לנצח פה ב... הצילו אותי מקיט! נשבע לכם שהוא לא כזה חזק. כאילו, הוא חזק מאוד, אבל יאללה, לא מאמין לכם. לא, איזה שער ריק, תספסתי את הכדור, חבר'ה. לטס גו, יש! אוקיי, שמנו גול, תקשיבו, איזה משחק צמוד זה. יש לנו עכשיו להגן 11 שניות על הכדור. 9 שניות להגן על הכדור, בואו ננסה להגן על הכדור כמה שרק אפשר. אם עלה, אוקיי, אנחנו די... לא, מה עשיתי? לא מאמין לכם, יש, איזה טעות. בואנה, אני אשכרה יריתי את הכדור במקום להשתמש באולטי שלי. איזה שטות, טוב, בעיקר שניצחנו, אבל זה לא היה מועיל כל כך עם בן. לא עשיתי איתו דמג' בכלל. באסה שאני צריך לעשות כל משימה בנפרד, אני לא יכול לעשות את כל המשימות בוסמנית. טוב, אנחנו צריכים לעשות איתו 100,000 התקפה, וואו, 100,000 התקפה זה די הרבה. אני כבר לא יודע אם אני יכול לעשות את זה. בוא נעשה רצ'ט שלי, הבא בתור מקבלים 2,000 מטבעות, אני רוצה את 2,000 מטבעות האלה, אבל די קשה לעלות עם סרט שהוא כבר כל כך הרבה. אז בואו נשחק עם קורדליוס, הוא עשה לי חשק לשחק עם קורדליוס, גם קורדליוס הוא ברולר אגדי, והוא רמה 7 אצלי, אני לא יודע למה אני לא מעלה אותו רמות, הוא ברולר ממש חזק, תקשיבו. ממש חזק, והוא גם אגדי, אז נראה לי שווה לי גם להעלות אותו. עכשיו, אבל אם אני אקבל את קיט, אז אני ארצה להעלות את קיט לפני שאני מעלה ברולרים אחרים. אוי ובואי, יש להם את פני, בינתיים אני לא פוגע באף אחד, אנחנו די בבעיה פה. נקבל לטוב. נו, איפה פני? לא מאמין לכם, יש לה כל שנייה אולטי, בואנה, איך זה הגיוני שיש לה כל שנייה אולטי? טוב, בינתיים לא הולך לי עם קורדליוס, לא שחקתי איתו הרבה זמן, אני עדיין מנסה ללמוד את הברולר הזה. טוב, אני מקווה לטוב. יש לנו קבוצה די טובה. בעיה שאנחנו... הבעיה היא שאנחנו צריכים... הריינג שלו די גרוע. חייב לציין שהריינג שלו די גרוע. של קורדליוס. זה... צריך שיהיה לו ריינג יותר חזק פה. לא! איך? הרגו אותי כל שנייה. אני לא חושב שהוא טוב לה פה במוד הזה, או שבכללי יש להם קבוצה שהיא יותר ריינג משלנו.
אתם מבינים? יש להם ריינג' רציני ואני לא יכול לקרב, אני לא יכול לקרב אותי אליהם. קיט, תצילו! הצילו אותי מקיט! קיט, אתה מת! לא! איך הוא הרג אותי? לא מאמין לכם. לא מאמין לכם. טוב, לפי דעתי אנחנו הולכים להפסיד את הראונד הזה. אבל יכול להיות שיהיה הפתעה. יכול להיות שלא נפסיד, או שכן, או שלא, אין לי מושג. אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע אם אנחנו נפסיד את זה או לא. הם מורידים הרבה. אני רוצה... צריך לחזור לשחק. אנחנו צריכים לחזור למשחק. כן, אני לא יודע אם אני יכול לנצח אותו, אולי אחד על אחד. לא מאמין לכם. בוא נה, הוא חזק מאוד, הרובוטריק הזה. אני לא יודע איך קוראים לברולר הזה, אבל הוא חזק מאוד. אולי אני יכול לקחת אותו באפיק, יש מצב שאפשר לקחת אותו באפיק? שלא. אין לי מושג, האמת, אם אפשר לקחת אותו באפיק או לא. אני בינתיים מנסה לעשות פה הגנה ולא למות, ואיך אני רק אומר שאני מנסה לא למות ואז אני הולך למות באמת. אני אומר שאני מנסה לעשות הגנה ולא למות. איפה הכדור, חבר'ה? איפה הכדור? מה אני עושה? מה עשיתי? כמעט מתתי. היי, אוברטיים, let's go. let's go, KTFK. אנחנו משחקים נגד KTFK. לא, הצילו! מה אנחנו עושים? אחד נגד שתיים, אין לנו סיכוי. לא, איזה שטות. איזו שטות. אבל האמת שהייתי גרוע. הייתי גרוע מאוד עם קורדליוס. שתי כוכב אגדי היום? לא מאמין. טוב, לא נורא, לא נורא אור, הכל בסדר. אור אשכרה הגיע ל-10,000 גם גבים. ו-10,000 גבים זה די טוב. בואו ננסה להוסיף עוד אנשים שרוצים לשחק. אני לא יודע, מי שמצטרף, מצטרף. מי שלא מצטרף, לא מצטרף. טוב, סבבה, בואו ננסה לשחק. נמשיך לשחק עם קורדליוס או שנשחק עם לו. אם לא, אני יותר קרוב לעלות רמה. אבל בכל מקרה, אין לנו יותר משימות איתם. כמה אני צריך כדי לעלות עם סקוויק ל... אוקיי, עם סקוויק אני די קרוב. בואו נשחק עם סקוויק, בא לי... או שלא, טוב, כולם משחקים עם ברולרים, רמה נמוכה, אז גם אני אמשיך לשחק עם ברולרים, רמה נמוכה. אין לי ברולרים שאני יכול לעלות איתם רמה די מהר. בא לי לשחק עם טרה, בואו נשחק עם טרה. לא שחקתי איתה הרבה זמן. היא די חזקה. אנחנו מחכים לנועה קירל שתאשר את המשחק. טוב, נועה קירל לא אישרה את המשחק, והוא לקח גם ברולר עכשיו עם 400 ומשהו גביעים. למה אנחנו... טוב, עכשיו גרם לנו להיות נגד קבוצה חזקה. שאנחנו די בבעיה, כי אנחנו לא חזקים, ברמה 7. לרמה 7, רחמו עליי. מיקו פה, בוא'נה, הוא הרג את כל הצלליות שלי במכה אחת. הצילו, הצילו, מיקו, למה הם הורגים אותי כל שנייה? אם כבר היית לוקח ברולרים, אם היית לוקח מישהו עם 400 גביעים, אז כבר היינו גם לוקחים ברולרים עם הרבה גביעים. עכשיו אנחנו סתם הולכים להפסיד בשנייה, כי לקחת ברולרים עם ממש קצת גביעים. לא יודע, אני לא יודע איך אנחנו יכולים לנצח את זה עכשיו, באמת. אבל אנחנו לא מבטרים, אבל עדיין זה יהיה די קשה. עד אולי גדר בלתי אפשרי. יכול להיות שזה יהיה בלתי אפשרי לנצח אותם. היא מלא מורידה הרבה עם ההיפר צ'ארג'ר שלה. טוב, הם רמות 11 בוודאות. רמות 11, לא יודע למה נכנסנו לפה, היינו צריכים. אני חייב עוד משחק אחד, טוב, אתם רוצים לשחק, בסדר, אני אקח גם ברולר חזק. אם כבר אתה לוקח ברולר חזק, אז ניקח ברולר חזק שלא יהיה פדיחות. את האמת שבא לי לקנות לסקוויק איזשהו סקין חזק. יש לי 5600 בלינגים והמקסימום בלינגים זה 7,000. זאת אומרת שיכול להיות אנחנו תכף נהיה, יהיה לנו יותר מדי בלינגים ולא נוכל להשתמש בהם. בכל מקרה, הפעם אנחנו הולכים לנצח. יש להם רולרים חזקים, אבל גם אנחנו חזקים, אני מלא יש להם. איך הוא הגיע עם קיט לסילבר 1 כבר? איך הוא הגיע כבר לסילבר 1? אין לי מושג.
אין לי שמץ של מושג. איך אני פספס גם את ההתקפות שלך? אין לי מושג, אבל עכשיו אנחנו רמה 11 עם סקוויק, אני מוריד 3800, שזה די הרבה. די הרבה, אני לא שחקתי עם סקוויק רמה 11 בינתיים, אנחנו מורידים לו די הרבה. אנחנו מורידים לו די הרבה, רק צריך פה לעשות מהלך, לא, יש אוקיי, לא מאמין לכם. בוא נעים, עדיין, עדיין מובילים עלינו, אין לי מושג איך. אבל הם די חזקים. האמת שהם די חזקים, אנחנו צריכים להיות קצת יותר רציניים. צריכים להיות קצת יותר רציניים ולנצח אותם. בואו ננסה פה איזה מהלך. איך קיט עושה פה מהלכים כאלה? איזה מגניב זה שיש לי ריינג' הרבה יותר גבוה עכשיו. יש לנו ריינג' הרבה יותר גבוה עכשיו מהדבר הזה. אימאלה, הצילו אותי! לא מאמין לכם. אדגר רמה 11, חזק מאוד אדגר רמה 11, קשה לנצח אותו. אני העיקר רוצה לעשות דמג' כדי לסיים את המשימה. שלא כזה אכפת לי אם אנחנו מנצחים או לא, העיקר שיהיה לנו דמג' בשביל המשימה הזאת. אבל גם סקוויק חזק, לא נעשה פה לעשות איזה מהלך מול... לא! הצילו אותי! יש! יואו, כמעט הרקתי את שתיהם. אם היה לי יותר התקפה איכשהו, יכולתי להרוג את שתיהם, אבל זה לא קרה. לא קרה, הבעיה שלי זה אדגר. הבעיה, אדגר פה די חזק. בואו ננסה לעשות פה איזה מהלך כזה, ואז ננסה להביא פה את אדגר. טוב, אדגר כבר די מת, בואו ננסה לעשות פה עוד מהלך. יאללה, לטס גו. איך לא הרגתי את קיט? חבר'ה, יאללה, הרגנו את קיט, לטס גו. יש! איזה גול! אוקיי, לטס גו, 1-1. אנחנו לא מוותרים, זה לא נגמר עד שזה לא נגמר, חבר'ה, אנחנו הולכים לתת להם בראש. הולכים לתת להם בראש, הצילו, למה אותי דווקא? למה אותי? קיט, למה אותי? מה עשיתי לך רע בחיים? מלא, אוקיי, את האמת שאנחנו, אוקיי, יופי, את האמת שיש לנו עכשיו יותר סיכוי, הצילו! לא מאמין לכם, טוב, אנחנו צריכים לנצח, אין להם, יש 9 שניות, צור לי את הכדור, גיב מי דה בול, לא! למה אנחנו לא מצליחים, חבר'ה? הצילו, זמן, תוספת זמן, בואו ננסה, איך אני לא פוגע באף אחד באתגר, איפה אתגר פה? תנו לי את הכדור, גיב מי דה בול, מה קורה פה במשחק הזה, חבר'ה? אנחנו בלחץ, אנחנו עם עלי, אוקיי, אנחנו, קולט פה די עושה בעיות. העיקר שאנחנו פוגעים בו, בואו נהרוג גם את הנקניק השני. להרוג פה את כל הנקניקים האלה. אנחנו רוצים להרוג פה, אני רוצה מאוד להרוג את סקוויק וגם את אדגר. חייבים להרוג אותם, תקשיבו. לטס גו, שרק, חבר'ה. לטס גו! איזה גול! לטס גו, אוקיי, זה היה קשה. האמת שזה היה קרב מאוד קשה, אבל עשיתי הרבה דמג'. העיקר שהצלחנו לנצח, סיימנו את המשימה, נכון? סיימנו את המשימה הזאת, עכשיו אנחנו צריכים לשחק בתופסים יהלומים. בואו ניקח את הברולס, את הסטארדרופ, לא יודע איזה, אבל אין לנו מזל היום, תקשיבו, הכל זה רק רר. הכל זה רק נדיר, אנחנו יכולים להשיג עוד 200 קרדיטים. 200 קרדיטים, ברגע שנסיים פה עוד שתי משימות, אנחנו צריכים שוד או... טוב, בואו נעשה תופסים יהלומים, אנחנו צריכים... בואו נעשה, אבל צריך לנצח בזה 5 פעמים. טוב, נכנסנו לקרב של תופסים יהלומים. אנחנו צריכים לנצח בזה 15 פעמים, 5 פעמים, לא 15 פעמים, יש להם ברולרים די חזקים. בואו נעים, הם כולם פה עם סילבר אחד לפחות, זה הולך להיות קשה, תקשיבו. אנחנו כולם רמות 11 פה, זה הולך להיות קרב די קשה. סקוויק נגד סקוויק, הסקוויק הטוב ביותר ינצח. הסקוויק הטוב ביותר ינצח. איפה הסקוויק שלהם? אימא להם, איפה הוא הגיע? הוא מוריד לי 2160, אני לא יודע אם הוא רמה 11 או לא. טוב, הוא רמה 11 כי יש לנו אותו חיים, יש לנו גם 720 חיים וגם לא יש 720 חיים. איך אני לא מצליח לפוצץ אותי? תקשיבו, הוא מפוצץ אותי. כל שנייה הוא מפוצץ אותי. טוב, עכשיו אנחנו צריכים להתאמץ. אני חייב להתאמץ חזרה. חייבים להתאמץ ולחזור למשחק. חייבים לחזור למשחק, מה קורה פה? תקשיבו, יש פה סקווי כל שנייה. אני לא רואה בעיניים, אני פשוט מפציע. איזה מכה, ראיתם איזה הדשוט זה היה?
סנייפ מהצד השני של כדור הארץ. זה היה סנייפ מהצד השני של כדור הארץ. יש פה קרב מטורף בין סקוויקים, קרב מאוד מטורף מול סקוויקים, אבל תקשיבו, גם הרכבת פה די מטורפת, אנחנו די בבעיה פה. אנחנו די בקרב בעייתי פה, הרכבת פה עושה צרות! חבר'ה, הרכבת פה לא רואה בעיניים, היא דורסת אותנו כל שנייה, מה הולך פה בקרב הזה? איזה קרב קשוח, אשכרה הם השיגו את כל היהלומים לפנינו. אשכרה השיגו את כל היהלומים לפנינו. אנחנו די בבעיה פה, יש פה אחד שמתחבא עם כל היהלומים שלו, מתחבא? איך הוא מתחבא פה? לאן אתה הולך? אבל הוא נמצא פה לידינו, טוב, אנחנו... עמית, למה עמית ויתר? טוב, עמית כבר ויתר, נראה לי, לא יודע, אבל זה היה די קשה. זה היה די קשה, קרב קשה מאוד. טוב, נכנסנו לעוד משחק של תופסים יהלומים. עוד פעם אנחנו נגד ברולרים חזקים, יש לו את הסקין החדש של מנדי שראיתי אותה מקודם, איזה טירוף זה, יש להם ברולרים מאוד עם ריינג' מאוד חזק, יש להם ריינג' רציני, אימאלה, הצילו, אוקיי, הרי לפחות הרקתי את ג'סי, בואו נערוק פה גם את מנדי פה, אני לא יודע, יש להם ריינג' מטורף, תקשיבו, הם עושים לנו סנייפ כל שנייה, עושים לנו סנייפ כל שנייה פה, די מעצבן, די מעצבן, אבל אין ברירה, אין ברירה, חבר'ה, אין ברירה, אין מה לעשות. אין מה לעשות, אנחנו עושים להם סנייפ, אני פשוט עובר אותם, ואני לא יודע מה אני עושה. לא יודע מה אני עושה, אנחנו די מפציצים אותם למוות, אני מרגיש שאני נותן להם פה בהפצציאדה. מלא, אוקיי, מלא, מה זה המהירות התקפה הזאת של התורן שלה, מה? טוב שהתורן שלה לא הפכה לסופר סאייה ופוצצה אותי, ריססה לי את החיים כל שנייה. מה זה היה? מה זה היה הדבר הזה? איזה יופי אנחנו מצליחים פה לתמרן במהלך. בוא נערוק פה גם את סיפו, אתן לה פה במתקפה. וביי ביי! ביי ביי! יש לנו מספיק. חבר'ה, לאן אתם הולכים למות? חבר'ה, אתם הולכים למות. למות, אתם הולכים למות, אימאלה, לא, אוקיי, אל תמות, נתן כל ה... זה אצלך, אז אל תמות. יוש, אוקיי, העיקר שהצלחנו לנצח, זה היה די... די טוב, הרגתי 5, אז העיקר שהצלחנו לנצח, אנחנו צריכים עוד ניצחונות. חייבים עוד 4 ניצחונות כדי לסיים פה את הדבר הזה, יאללה, בואו נעשה עוד משחק. טוב, נכנסנו לעוד משחק. את האמת שאני אוהב את סקוויק, יש מצב אני מבזבז את כל הבלינק שלי כדי לקנות לו סקין, אני רק לא יודע איזה סקין לקנות, לקנות סקין של 5000 של ה-D&D, של הסקוויק חנון, או לקנות אחד אחר, אין לי מושג, מלא, אוקיי, למה אנחנו לא פוגעים בו? למה אני לא מצליח לפגוע בו, הוא נערוק בו, איפה הוא נמצא לי? אימאלה, פספסתי את ההתקפה הזאתי. אנחנו צריכים להתקרב אליהם, אנחנו די, אני די מפספס פה את כל ההתקפות. די מפספס פה את כל ההתקפות, כי הפעם פגעתי. בוא נע, הוא חזק, הוא אימאלה, איזה סנייפ יש לו, איך הוא פגע בי בכלל? לא יודע איך הוא הצליח לפגוע בי. נקווה לטוב, ננסה להורג אותו. איך אני מפספס? לא בכלל, לא מספיק לכוון לאף אחד, אבל לא יודע איך מתתי. אני יודע איך מתתי, אבל ניסיתי לכוון בכלל על ברולרים אחרים. ננסה פה להרוג אותו, ננסה פה לעשות איזה מהלך כזה, מלא, אין לי חיים! למה אין לנו חיים? אני חייב להתקרב אליהם. אנחנו בבעיה, חייבים להתקרב אליהם בחול. כי אחרת אנחנו יכולים למות. אנחנו לא רוצים למות. אבל לא מאמין לכם שאנחנו הולכים להפסיד את זה. איך אנחנו הולכים להפסיד את זה? איזה שטות. אבל האמת שזה המשחק הגרוע שלי. זה היה משחק מאוד גרוע שלי. אני הבטתי יותר ממה שהרגתי. אז זה היה משחק גרוע. איזה סקין לקנות, אני לא יודע. אותו עם הרימונים או את הסקוויק החנון. אחד מהשתיים האלה אנחנו צריכים להחליט ולקנות.
אני לא יודע איזה. נכנסנו עוד פעם, אני חייב לנצח כדי לקבל את הסטארדרופ האחרון להיום. למה זה נהיה כל כך קשה לנצח ברולרים? אנחנו משחקים נגד ברולרים רמות 11, אז כל קרב פה קשה בטירוף. כל קרב פה קשה בטירוף, וגם האינטרנט שלי לא כזה לטובתי. מלא איזה דמג' מטורף יש להם. תקשיבו, יש להם דמג' פשוט מטורף פה. אני חייב למגנט את הפצצות שלי עליהם. בעיה שהם עושים כל כך הרבה דמג'. אנחנו בבעיה. אנחנו בבעיה, בואו ננסה פה לפגוע בהם. אוקיי, פגעתי בו לפחות קצת. בואו ניקח את כל הגביעים. יופי, לקחנו את הגביעים. לא את הגביעים, את היהלומים. לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שמתתי. בינתיים אנחנו מובילים, נקווה שזה יישאר ככה ושלא יהיה פה עוד פדיחות. יש להם פה את ספייק. יש להם, תקשיבו, די קשה עם הלאה. אוקיי, בבקשה, שלא, איך הם הרגו אותי? איך אני כל שנייה מת פה? איך אנחנו מתים כל שנייה? טוב, יש לי עוד, אולי אני אקח עוד גאדג'ט אחד, למה הגאדג'ט הזה שזה פוגע מרחוק ממש חזק. יש, אוקיי, ספייק הולך למות, let's go. Let's go, חבר'ה, אנחנו... לא, בוא נה, היא חזקה ביותר, הזאת עם האש, אחת החזקות, תקשיבו, נשבע לכם שהיא חזקה מאוד. חזקה מאוד. לא מאמין לכם. לא מאמין לכם, הצילו אותי. למה אתה עליי? למה אתה עליי, אחי? אין לי יהלומים. אין לי יהלומים, יש, אוקיי? העיקר שהצלחנו לנצח. בוא נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב האחרון. להיום, הרגתי 7, הרגתי הכי הרבה. בואו נראה מה אנחנו מקבלים מהכוכב היום. אם עלי, אנחנו כמעט עולים איתו רמה. בבקשה, תן לי כל היום רק ררים. למה אני מקבל כל היום רק דברים נדירים? אנחנו לא מקבלים שום דבר שהוא לא נדיר. איזה מבאס זה. אבל אנחנו ממשיכים לשחק בתופסים יהלומים. אנחנו צריכים עוד 3 ניצחונות כדי לסיים את המשימה העונתית, ואחרי זה אנחנו נצטרך לשחק במשחקי סולו. קודם כל בואו ננסה לנצח 3 משחקים פה במפה הזאת. זה לא הולך להיות קל בכלל. באמת שאני אוהב את סקוויק, אבל איפה שאר הברולרים נמצאים? אני לא יודע, אבל מה אתה עושה פה אחי? מה אתה עושה פה? איפה הקבוצה שלי? מלא, זה היה מלחיץ, לא, איך נתתי לו לפרוע בי, לא היה לי חיים, תקשיבו. לא היה לי חיים, רק שהם לא יעמודו בטעות. זה שאיתי, אני לא יודע מי זה, צריך להרוג את שלושתם. אוקיי, הייתי קרוב להרוג את שלושתם, אבל בסוף לא הצלחנו, לא נורא. לא נורא, את האמת שספוק מוריד מלא, תקשיבו, הוא מוריד מלא. לא, איך אני אפספס תמיד את ההתקפה שלי איתו. הבעיה היא שאני צריך להשתפר עם ההתקפה שלי. מלא, אני מת. איזה מהלך זה היה עכשיו. איזה מהלך, יופי, השגנו מספיק כאלה. עושה הפעם להרוג אותם. לא, איך הם הצליחו לפגוע, הצילו. לאן אתה בורח? לא מאמין לכם. לא מאמין לכם ש... טוב, עדיין השגנו מספיק. אני צריך לברוח. אין לי חיים. יש, אוקיי. הצלחנו. בואו נשיג את כל היהלומים. ונפוצץ אותו. עכשיו יש לי את כל היהלומים אצלי, אז אני פשוט בורח מהם. כי הם לא יכולים. הם לא יכולים כל כך לנצח אותי אם הם... מה? איך הוא הגיע אליי? וואו. הוא היה מאוד קרוב להגיע אליי, אבל העיקר שבסוף ניצחנו, היה לי את כל היהלומים אצלי. נשאר לנו עוד 2 ניצחונות, אבל עלינו איתו דרגה, אנחנו דרגה 2 איתו. השגנו עוד 150 פאוור-אפס, אנחנו צריכים עוד... אנחנו צריכים לעלות אותו לרמה 3 כדי לקבל קרדיטים. נקבל לטוב, יש להם את בור, ויש להם ברולרים שמתקיפים די מרחוק. אוקיי, הצלחנו להרוג בינתיים מישהו אחד, מלא. איזה ריינג' יש לפייפר, תקשיבו. העיקר שהחזרתי לה, נחגה אותי, אני הרגתי אותה, אבל... בור חזק, תקשיבו. בור, אחד החזקים עם הפצצות שלו. יש לי גם פצצות, אבל הפצצות של בור יותר מרשימות. לא מאמין לכם שפספסנו את ההתקפה, אימאלה.
עם עלי הצילו, הצילו אותי. טוב, בואו נעשה פה איזה מהלך נגד בור, כי בור מעצבן אותי. לא! בואו נעשה, הם חזקים, מה הם? יש להם הרבה דמג', גם פייפר פה לא פריירת בכלל. נקווה ש... מלא, לא, איך הוא מגיע אליי? אבל העיקר שכל היעלומים בצד שלנו. עכשיו אנחנו רק צריכים להגן, ואז אנחנו יכולים להביס אותם. בואו ננסה פה להרוג את בור ואת פייפר, כל החבורה שלהם. בלי שנמות, יש, לא, אל תמותו, למה, אמרתי לך לא למות, למה אתה הולך קרוב אליהם, שאין לנו קריסטלים, אסור להתקרב אליהם, חבר'ה, אנחנו צריכים ללכת רחוק, לא מאמין לכם, ועדיין רוב הקריסטלים אצלנו, רוב היעלומים, אבל הבעיה שאם אנחנו מתים, אנחנו נאבד אותם, יופי, עכשיו הסגנו מספיק, קריסטלים, ננסה רק לא למות חבר'ה, איך אני מפספס את כל האולטיש לכל פעם, מפספסים את כל האולטיש שלנו, אני לא יודע איך אנחנו מפספסים את זה, הוא הולך למות, גם היא הולכת למות, יופי, כל הקריסטלים אצלנו, אפשר עכשיו לנצח די בוודאות. אם כן הנקניק הזה יבוא אליי, אבל הוא לא יבוא אליי, אין מצב שהוא בא אלינו. פייפר יודעת לעוף, אבל זה לא יעזור לה, בכל מקרה ניצחנו, היה לנו הרבה יותר יהלומים. אבל חסר לי ניצחון אחד כדי לסיים את המשימה. עוד ניצחון אחד. טוב, נכנסתי למשחק אחרון של תופסים יהלומים, חסר לי ניצחון אחד כדי לסיים את המשימה. הפעם נכנסתי לבד כי כולם הלכו לישון, כבר מאוחר בלילה, אז אני גם תכף הולך לישון. בכל מקרה, בואו ננצח, אנחנו חייבים לנצח, אני לא יודע איך האנשים שאיתי בקבוצה, אבל נקווה שהם טובים. בינתיים שמדנו את אמס, ננסה להשמיד גם את בו, ננסה גם להשמיד פה את שאר האנשים, שלא יהיה פה מקום לספקות, אני הולך בפול כוח, עם הלילה, הפצצות שלו, יש לנו בו בשני הצדדים, אז אני... לא יודע אם הפצצות הן של בוש שלנו, בוש שלהם. סתם, אני יודע איזה פצצות הן של מי, אבל עדיין די קשה. עם מלא אמס חזקה, תקשיבו, אמס חזקה, אבל אני יותר חזק. מהם, זה רק צריך, צריך לחזור לחיים. הבעיה זה הפצצות האלה שלא מפסיקות לפוצץ אותי. בונה, הפצצות של בו, תקשיבו. איזה קטלני זה. בא לכם שזה קטלני, הפצצות האלה פשוט קטלניות. יש, אוקיי, יופי, בואו נמשיך עם מלא, לא מאמין לכם שכל פעם הפצצות האלה, יש, אנחנו כמעט באותה קבוצה, רק אני והם שונים פה, אחד מהשנים, לא מאמין שהם השיגו 10, איך הם השיגו 10 גביעים, תקשיבו, לא הגיוני בעליל מה שקורה פה, הם פשוט, הוא מתחבא פה, הנקניק הזה פשוט מתחבא פה, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שהפסדנו, טוב, היה לי קבוצה פח אשפה, קבוצה פשוט ביזיון שלא עשתה כלום ושום דבר טוב במשחק הזה, פשוט כלום ושום דבר, נקווה שהפעם אנחנו נהיה קצת יותר טובים, שהקבוצה שאיתי תהיה יותר טובה, אני הייתי סבבה במשחק הקודם. ואני לא יכול לעשות קרי 3 נגד 1 נגד 3, זה לא יעבוד, אתם מבינים? זה פשוט לא יעבוד ככה, אי מלא, אוקיי. לפי דעתי אני הורג אותו בשתי מכות את קולט. אני עדיין צריך להשיג את ה... למה אני יורה על לאון שזה לא לאון האמיתי? אני יודע שזה לא לאון האמיתי, אבל אני עדיין יורה עליו. עדיין יורים עליו, בואו נהרוג פה את בו. לא מאמין לכם ש... עוד פעם אני אפסס. אני מפספס די הרבה עם... אוקיי, אולי בכל מקרה הרגתי את... טוב, הרגתי שתיים מהם, לא את שלושתם, אבל עדיין שתיים מהם זה מספיק טוב. בואו ננסה להמשיך להרוג אותם לפני שיהיה מאוחר ו... לא מאמין לכם. טוב, לפחות הפעם הקבוצה שלי סבבה, הם לא...
הם לא מנסים לאבד את היהלומים שהם משיגים, הם פשוט משיגים את היהלומים ובורחים איתם, אבל זה די טוב. די טוב, רק צריך לנצח פה את בוע. צעצות של בוע חזקות. צעצות של בוע חזקות וקטלניות. מלא. לא מאמין לכם, לא מאמין לכם. לכי אחורה, תברכי, מה את עושה? תלכי אחורה, אנחנו צריכים פה... איכשהו הם... העיקר שכל היהלומים בצד שלנו, אם היהלומים לא היו בצד שלנו זה יותר בעייתי. זה היה יותר בעייתי. למה אני לא פוגע בנקניק הזה? יופי יופי באמת, זהו יש לנו את כל היהלומים. יש לנו את כל היהלומים, לא מאמין לכם. שמטתי, אם עלי אוקיי, הם יכולים לנצח אותנו, הם די טובים. די טובים, אבל יאללה, קחי את כל היהלומים ותברכי. קחי את כל היהלומים ותברכי, לא מאמין לכם, לא מאמין לכם. בופו, איך הוא לא מת? איך הוא לא מת? כי עכשיו הוא מת. יפי, נו, אנחנו חייבים לנצח, אין מצב שאנחנו מפסידים את זה. אין מצב שאנחנו מפסידים את זה, לכו אחורה. לכי אחורה, יופי, יופי, לכי אחורה, ואל תבואי, גם אם זה יהיה הדבר האחרון שתעשי. טוב, אני לא יודע, אני מפספס יותר מדי עם בו חזק ביותר. בו חזק ביותר, אבל זהו, אין להם סיכוי. אין להם סיכוי לנצח, יופי. סוף סוף סיימנו את המשימה, זה היה די קשה. האמת שזה היה די קשה. שחק עם אנשים שאני לא מכיר, זה תמיד אקסטרה מאתגר. זהו, יש לנו רק משימה אחת לנצח בסולו בקרב מכריע, ואני כבר אעשה אותה מחר. אעשה אותה מחר, בינתיים קיבלנו עוד קרדיטים לקיט, עדיין חסר לי... אם אני אשיג 400 קרדיטים. מתי אני מקבל פעם הבאה עוד קרדיטים? ב-36 ואז ב-46. ויקח לנו קצת זמן להשיג עוד קרדיטים. בכל מקרה חברים, זה היה הסרטון של היום. אם אהבתם תנו לייק, תגיבו, תעקבו אחרי הערוץ. כנראה ההגרלה הבאה הולכת להיות ביום חמישי הזה, אז תעקבו כדי לא לפספס אותה, ובעצם שיהיה לכם סיכוי לזכות. אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.